Nasıl? Sırıtılı.
Ach, war dann hier gerufen. Wo waren denn alle? Der da fahren. Wird doch schon noch zählen. Ma an Jusse. Jo, Sim ist doch mal zu mir. Ma ja. Ne, na gut. Ich frage mich, ob das Köln liegt, der wird, כל רגע שווה. למה אליו? למה אליו? למה כזה חזר? סע, לא! אה, זה הייתה איזה לא טובה. שיט. סבור אותו. פרק שם ברלין. מנולס, 19 שוטים. שיט, זה לא טוב. תחי כזה נורמלי ב... אוי לא, אוי לא, אוי לא. תתעלב. יאללה, זה הזדמנות, זה הזדמנות. שלום. זהו, זה כבר. נשמע, תודה לא. בסוף יפקיע. אני יודע. סע, סע. וואנה, לא יכול. לא יכול לעשות כלום. אפילו פאולים אני רוצה לעשות, אין לזה. יאט, יאט, לא, ביילי. זהו, זה גוד. איפה הקבוצה שלי, אנשים? בואו לפה. צריך עזרה. שיט, שיט, סגור אותו. לא! יואו.
מה זה מסירות האלה? מה? דורש הסברים לכל השטויות האלה. זה הגול. אני לא מאמין שזה קרה רגע. אני חייב לראות את הצורה הזאת. יאללה פוליסית של קום סילבר ו... נעיף את חד אם יש את צהוב סתם אני רוצה לנצח את זה צריך לשחק קבוע לא לעשות שטויות יופי, יופי למה הוא לא יושב קדימה? מה זה הדבר הזה? אוי פאק, מה אני עושה? יאללה, קאנטר אטאק. מה זה? למה מקבל כל הזמן את ההחלטות הכי לא טובות שאפשר לקבל בכל רגע נתון? כמו זה למשל, כמו הגול הזה שהולך להיות. זוועה כשאני משחק. אתה שואל את עצמה איך לבן אדם כמוני יש סיגרצון ופוליסיץ' יאללה, סומה, יאללה איי, איי, איי קח לו את זה, יופי שמאלי כל הקבוצה שלי למה אתה מוסר ככה עוד פעם? כל פעם עושה את המסירות המפגרות האלה שאני יודע שלא הצליחו, אני יכול לך לסור אותם כמו זאת שיט, שיט, הוא כנראה גול תעצור אותו! שמחר אותו הוא אלוהים שלו, הוא עושה אותו. אוי לא, אוי לא, זה גול. טוב, טועה. אני לא יודע מה להגיד. בקור טועה זה היה כבר 6-0. זה גול. לא עושה דברים כאן פדים כאן הרי ברור שאתה לא כאן פגר להיכנס דברים הפשוטים לא יכנס רק דברים פגרים Tengo miedo, yo no tengo miedo, yo no tengo miedo.
לא! בוא נעזר מעצבן כל כך. תגיד לזה. לאוקסידן מנה, בוא נע, כזה מעצבן. סע, סע, סע. מה? יואו. לא. עשה לי טובה אלוהים. מה אני עושה? למה אין לי תנועות? אך טוב, נגיד. לא, לא הגיע נצל. ברור שלא, אבל... תדעי מה זה. בוא נעשה איזה... מה קטע לך? אולי נעשה איזה... אולי נעשה איזה... נגדיר לך. עד עכשיו... אין לי מזל בשביל יותר. הכי טוב שלי זה פגט. זה נגדיר, זה נגדיר. יש עוד בשעה טובה עכשיו. זה בשעה די טובה, אני לא יודע למה. אני מדבר סתם על בשעה מסוגל, שאין לי משהו מהבן. מי שמאמין, סוף מצוייף. אני לא מאמין. אתה מצוי. טוב.
מוכנים. יאללה. חציפים. לא מצפה לכלום ואתה עדיין תחיל. זה הבמה. זה פעם חמישית שנוציא את הבמה. אני אעשה את זה סמיסי. אני אעשה את זה. שלושת עלו לשלם. ביירן. מה כמה עולה לסיים? אני אותו במאה ועשר, אז אתה פשוט... די טוב. אתה ממשיך עוד נסעת, כן. חמש עשר. הגבוהה ביותר בכל הזמנים. אה, יש פה משהו. בוא נראה. עושה רצון. לא מקרב. בסדר, לא... נחמד, זה לא... לא טוב מה ש... מה שצפיתי שלו. הרבה. מרגיש שלא הולך להיות קל.
Aber in der trotzdem hatte den Garotten voran. Den Garotten ist an. Noch ein Stück. Bende. Ich hab das irgendwann mal spenden, wenn wir da auf Platz sind. Ich muss schon sagen. Thank you.
Nee, nee. Ist nicht mehr gut. Un poco de duda por eso. Okay, next. This is crazy.